רבותיי, אדם שמופיע עוד חטא בתחילת שמו, זה אדם רגיש. אדם עדין, גם אם נראה לכם שהוא כזה גדול וחזק, קוראים לו חטא, יש לו חטא בתחילת שמו, תדעו, הם עדינים והם מאוד רגישים. הם מאוד פיקחים, כן? יש להם, כן, שכל מפותח, והם נותנים הרבה חיים ואהבה כלפי הסביבה. הוא אוהב מאוד מאוד את המשפחה, מאוד עד מאוד. בבית הוא קצת יותר מופנם, כן, שקט יותר. בחוץ, פחות. רק שתדעו שאדם שיש לו חטא בתחילת שמו, אם הוא נפגע מגירושין, זה אסון. למה? כי הוא מאוד עדין וגם רגיש. לכן צריך לתת לו הרבה תמיכה, הרבה אהבה בדברים כאלה, אבל בעזרת השם שאף אחד לא יתגרש בעולם שלנו, ושיהיה רק טוב לכולם. הוא אוהב מאוד לתת עצות, וגם לפעמים הוא אוהב להתערב בוויכוחים של אחרים ולהביע דעה. בדרך כלל הדעות שלו צודקות, כן? הדעות שלו צודקות, אבל צריך להיזהר מדברים כאלה, להיכנס לוויכוחים מיותרים, ולא תמיד צריך להביע דעה. יש לו יכולת להביט עמוק בפנימיות של אדם אחר. הוא יכול לדעת אם הוא שקרן, אם כדאי לעשות איתו איזו עסקה, אם הוא דובר אמת, הוא יכול להסתכל על רב או על, או על בעל עסק, ולדעת אם הוא משקר או לא משקר. יש לו את העניין הזה מאוד עד מאוד, כן? יש לו מאבקים מאוד פנימיים, מאבקים קיצוניים עם עצמו, בכל מה שנוגע לטוב ולרע. למשל, נגיד הוא יוצא לשידוך או משהו כזה, והוא מצא מישהי שמתאימה לו ביותר. אחרי כמה זמן שיוצא, אתה עוד יציאה ועוד יציאה, הוא מתחיל עם עצמו לריב, כן? עד שהוא מגיע אפילו לסערת נפש, לסערת רוחות עם עצמו. או למשל, אמא בתוך ביתה, אמא שמתחיל להראות כמו חדווה, כמו חטא, כן? או חיה, לא חשוב. יש להם תמיד מאבקים פנימיים עם עצמם, זה טוב לילד, לא טוב לילד, לא טוב, כן? כל הזמן הם מלחמות עם עצמם, לפעמים על עצמם גם. יש להם משהו מיוחד, משהו שהוא דו-כותבי. הדבר הזה, למשל, אדם שחזר בתשובה, הוא יכול פתאום להרגיש צורך לרוחניות גדולה, וממש בצורה קיצונית, אפילו מקרות,